לכן העבודה העיקרית שלנו זה לפעול, לעשות, לעשות, לעשות. ולעשות זה נגד הטבע. זה נגד הבלי הטבעי של הטבע. ליצור. קח את הזמן, תוציא ממנו את המקסימום. תוציא מעצמך את המקסימום. כל אחד באשר הוא. לכן רק כדי שנתחזק בזה, נדע שבאמת התפקיד שלנו לעשות. אבל אין לנו ספק שיש מישהו למעלה שמנהל את הדברים. ואנחנו, הבחירה החופשית שלנו זה להתייחס, כמו שפעם דיברנו בשם ויקטור פרנקל. אמרנו שהבחירה החופשית זה לא חופש מתנאים, זה לא לעשות מה שבא לנו. אלא זה חופש להתייחס לתנאים. פשוט קרה מקרה לא מזמן, שאני אספר לכם, תראו מה זה חופש מתנאים. הייתה אישה שבאה לרב, אישיות מאוד חשובה, הרב זילברשטיין קוראים לו. היא ביקשה ממנו, היא רוצה לעשות סעודת הודיה. שאל אותה הרב למה? היא אמרה לו, מכיוון שהיא עברה ניתוח לב פתוח לפני למעלה משלושה חודשים, ועכשיו לאחרונה היא נסעה באוטובוס. בערך שלושה חודשים מהניתוח, היא נסעה באוטובוס, הנהג עצר עצירה פתאומית, היא עפה קדימה ופתחה את הראש. עכשיו, ממש בניסי ניסים, הובילו אותה לבית החולים, טיפלו בה, וממש הצילו את חייה. אבל הנס הגדול, היא אמרה, אתה יודע מה הוא היה? התברר למפרע שהרופא עשה טעות. כיוון שאחרי שאדם עובר ניתוח לב פתוח, הוא מקבל תרופה לדילול הדם. כי נדמה לקוראים לזה קומדין, אני לא זוכר כבר את השם. קומדין, קומדין, נכון. זו תרופה מיוחדת, כיוון שכדי שכל אדם יזרום בצורה יותר חלקה, יותר זורמת במערכת המטופלת, למנוע קרישי דם, שאדם לא יקרש, אז זו תרופה שמונעת קרישת דם, היא מדללת הדם. הרופא שלה עשה טעות, בדרך כלל שלושה חודשים אחרי הניתוח. הוא עשה טעות, ובטעות הוא משהו לא... הוא כתב את זה חודש וחצי. היא אומרת, תראה מה זה. שלושה חודשים אחרי הניתוח אני פתחתי את הראש. אם אני הייתי לוקח את התרופה הזאת כמו שאני צריכה לקחת, שלושה חודשים, עכשיו הייתי לא מצליח אפילו להגיע לבית החולים, כי הדם היה ממשיך לצאת ולצאת ולצאת. והייתי מאבד את הדם ולא הייתי מצליחה אפילו להשתקם. רק בגלל טעות רופא, שכביכול אם היא יודעת לפני כן, סליחה, תביעה משפטית, רק שנייה, בוררות, פתאום אתה רואה שבורא עולם בכוונה להכניס אותו לראש, תכתוב חודש וחצי, כי עוד שלושה חודשים היא אמורה לפתוח את הראש. אז חבל. שמעת? חיים ציבור יקר, בוא נחפש איך להתמודד. כמו שהיה פעם אחד מישהו בצבא, אמר לחייל יהושע, אם בא לך סופה באמצע ואתה בסירה, מה אתה עושה? הוא אומר, אני זורק את העוגן. ואם בא עוד סופה פתאום, מה אתה עושה אז? זורק עוגן נוסף. פתאום עוד סופה, מה אתה עושה? זורק עוגן שלישי, עוד סופה, עוד עוגן. אמר לו, המפקד, תגיד לי, מאיפה אתה מביא כל כך הרבה עוגנים בדיוק? אמר לו, מאיפה אתה מביא את הסופות האלה בדיוק? כל אחד צריך ללמוד להתמודד. אבל תזכרו, להלחיץ את עצמך זה טוב. ואני אגלה לך את הסוף, את הסוד בסוף עכשיו. האלוקים נותן כוחות לפי הניסיונות. אתה תיקח לעצמך יותר, אני מתחייב. להתחתן, לבנות בית, להתחייב, עבודה, לימודים, לא אכפת לי מה. האלוקים נותן לך את הכוחות בהתאם לניסיון שלך. לא תיקח על עצמך, לא יהיה לך כוחות, אתה תראה. ותגיד לי, הנה, תורה, לא יכולתי, לא יכולתי. בטח לא יכולת. אבל אם אתה לוקח עצמך, האלוקים נותן חבילה. איך שאתה מקבל עצמך משהו, הכוחות באים בהתאם. אז במה שאני אומר, אני אקח לעצמנו, שהשם ייתן לנו באמת כוחות להצליח, אמן כן ירצה.